שלום חברים, אז נקודה למחשבה בנושא של אנשים חכמים ותובנות חכמות ודברים חכמים. אז מה שצריך לשים לב זה שמישהו חכם זה לא מישהו שאומר דברים חכמים, אלא זה מישהו שחושב בצורה חכמה, ואני אסביר מה ההבדל. גוגל לדוגמה, גוגל, רובוט שנקרא גוגל, הוא יכול להגיד דברים מאוד חכמים, אתם יכולים לשאול אותו שאלות, הוא תוך שנייה מביא תשובה, תשובה חכמה ונכונה. אפשר לשאול את גוגל כל שאלה שרוצים במתמטיקה, תוך שנייה מביא תשובה. אפשר לשאול את גוגל הרבה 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 מאוד שאלות, מאוד חכמות, תוך שנייה מביא תשובה. אבל האם גוגל חכם? לא. הוא אומר דברים חכמים, אבל הוא לא חושב בצורה חכמה, הוא לא יודע לחשוב, כי כל מה שגוגל חושב, החישוב שהוא חושב הוא לא חישוב נכון, כי לדוגמה, מנוע חיפוש גוגל, איך הוא יודע מה התשובה? נגיד שואלים אותו שאלה, איפה אפשר עכשיו לעשות משהו? הוא מביא לך תשובה, איך הוא יודע? הוא לא באמת חושב, פשוט הוא עשו לו איזה נוסחה, תבדוק איפה זה כתוב, תביא את זה, אין לו חשיבה עצמית. מה שאני בא לומר חברים זה שיש הרבה מאוד אנשים שהם אומרים הרבה מאוד דברים חכמים, אבל הם אומרים את זה מזיכרון או ממה שזה לא יהיה, אבל הם לא מבינים מה הם אומרים, או שהחשיבה שלהם היא לא מספיק עמוקה, ולכן תעשו הבדל בין אנשים שאומרים דברים חכמים ולהגיד דברים חכמים, לבין אנשים שחושבים. לחשוב זה משהו אחר, לנתח משהו זה משהו אחר. כאשר אנחנו רוצים לשפוט בן אדם, לדעת אם הוא חכם או טיפש, אנחנו לא צריכים להסתכל רק אם הוא אמר דברים חכמים או לא, אלא גם לנסות להסתכל לצורת חשיבה שלו, איך הוא מנתח, איך הוא מבין, האם הוא מנתח דברים מורכבים. יכול להיות מישהו שאומר דברים שנשמעים חכמים, כי אנחנו גם לא מבינים מה הוא אומר. בגלל שאנחנו לא מבינים, נשמע לנו שמה שהוא אומר זה חכם, כי הוא גם עושה, יש לו חליפה או מה שזה לא יהיה, והוא נראה חכם. אבל צריך לשים לב שבסוף, השאלה היא זה איך הוא חושב. האם הוא חושב בצורה חכמה, או לא. יכול להיות מישהו שמגיע למסקנות שגויות, אבל הוא חושב בצורה חכמה. נגיד ילד שפותר תרגיל במתמטיקה, הוא פותר את הכל נכון, אבל הוא נתן תשובה לא נכונה, כי הוא פספס איזה פסיק. אז הוא צריך לקבל ציון גבוה. לעומת זאת מישהו אחר שהוא כתב תשובה הכי חכמה, אבל הוא לא מבין, הוא בעצמו לא יודע איך הוא הגיע לתשובה הזאת, ולכן הוא צריך להיפסל במבחן. ותחשבו על זה, על ההבדל בין להגיד דברים חכמים לבין לחשוב בצורה חכמה, ואולי אפילו להגיד דברים לא נכונים אבל החשיבה נכונה. ותחשבו על זה. לדעת נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב חוכמה או טיפשות, האם אני חכם, האם אני טיפש, איך לזהות מישהו חכם, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.